שהוא חוקר יהדות צפון אפריקה בעת החדשה. הוא שם דגש, ובגלל זה גם היה הדוקטורט שלו, על ההגות של הרב חלפון משה הכהן מג'רבה, רב שתופס יותר ויותר מקום בשנים האחרונות במחקר. ותחומי המחקר העיקריים שלו זה המתח שבין עקרונות ההלכתיים למודרנה, ציונות והלכה ותולדות יהודי צפון אפריקה, הוא מורה ומחנך, והנושא של הרצאתו הוא הגרעין הקדוש, סופו לפרוט ולהרבות, הרב חלפון משה הכהן מג'רבה ויחסו לחבר הלאומים ולאום. בבקשה. יש לך פה מצגת, אני אקח את החמש דקות. אני מעביר אותו? חצי למטה. אוקיי, תודה. טוב, שלום לכולם. שמום, זה בדרך כלל ההגדרה שאנחנו מכירים כשאנחנו מדברים על בימינו. אנחנו גם זוכרים כמובן את הפעולה של נציג ישראל, שגריר ישראל באום, חיים הרצוג, שהוא קורע את הכרזה ב-1972, הכרזה על הציונות כגזענות. 74. בסופו של דבר, אוקיי, אז זה הצד האחד של היחס לאום כפי שאנחנו מכירים. מצד שני, אני רוצה כרגע להציג את הגותו של הרב חלפון משה הכהן מג'רבה, ולמעשה להראות כיצד הוא תמך באופן נלהב ברעיון הזה של הקמת מוסד בינלאומי שיש לו גם מטרות, דרכים, דרכי פעולה וכדומה. כמה מילים על הגיבור של המאמר. הרב חלפון משה הכהן נולד ב-1874, נפטר ב-1950. הוא חי בין שתי מלחמות ובמהלך שתי המלחמות, זאת אומרת הוא מכיר את כל המהלכים האלה שקורים, חלקם כמובן גם מורים מצפון אפריקה, אבל מה שמיוחד בהגות שלו היא העובדה שהוא בעצם מכיר לא רק את סביבה הקרובה, אלא הרבה מעבר לכך, ותכף גם נראה לכך כמה וכמה דוגמאות. הרעיון המרכזי של הרב חלפון משה הכהן, כפי שנראה בהמשך, זה איזשהו תהליך שהוא מסרטט באופן מובהק וברור, כיצד אמור להיראות אותו מוסד בינלאומי, כיצד אמור להיראות אותו או חבר הלאומים, כפי שהוא מתייחס לשני המוסדות הללו, ומה המטרה המרכזית שאותו או אותם צריך להביא אותו מוסד. בהתחלה אני כן הייתי רוצה רק להראות איזשהו רקע גיאוגרפי היסטורי קצר. באופן עקרוני אנחנו יכולים לראות את היבשת, זאת אומרת את המדינה טוניסיה, כאשר העיר טוניס נמצאת בעצם בצפון המדינה, ולמעשה המרכז היהודי נמצא בעיקר בצפון, זאת אומרת רוב היהודים שנמצאים בצפון המדינה כחלק מהעקרונות הם גם משויכים לאותו מרכז תורני שנמצא בצפון המדינה. האי ג'רבה, כפי שאתם רואים פה, האי הקטן הזה, בעצם חולש גם על האי עצמו וגם על האזור הזה של דרום טוניסיה. חלק מהמקורות מתאר מצב שהיהודים שחיו בג'רבה עזבו לדרום טוניסיה, ולכן מבחינת הרב חלפון משה הכהן הוא רואה אותם כחלק מג'רבה. זאת אומרת, זה לא משנה שהם עזבו את האזור, חלק מההלכות והמנהגים הוא פשוט כל הזמן שולח להם הוראות והודעות מה הם צריכים לעשות. אם אנחנו ניכנס ישירות לתוך האי עצמו, כמו בבדיחה המפורסמת שיהודי מגיע לאי בודד ומקים שני בתי כנסת, אחד שהוא הולך ואחד שלא, גם כאן יש לנו בסך הכל כ-5,000 יהודים, חלקם נמצאים בשכונה הגדולה שמונה כ-3,000 יהודים, וחלקם נמצאים בשכונה הקטנה שבשמה השני נקראת דיג'אט, שזה הסברים ארוכים, אבל לא ניכנס לזה כרגע. וחלק מהיהודים נמצאים גם באזור הצפוני של האי, שנקרא, יש שם יישוב ערבי שנקרא חומת הסוק, וחלק מהיהודים נמצאים שם באזור ההוא, אבל באופן עקרוני הם תמיד משויכים גם לאזור הזה או לשכונה הגדולה. מה גודל של האי? האי בערך 60,000 קילומטר, אי די קטן באופן יחסי לטוניסיה עצמה. ושוב, כ-60,000 יהודים, האוכלוסייה כולה היא כ-60,000, מתוכם כ-5,000 יהודים. מה שמיוחד אבל באי הזה, זה שהיהודים נמצאים כמעט לגמרי לבד. זאת אומרת, אין השתייכות, השכונה היהודית
או שתי השכונות היהודיות נמצאות בודדות כמעט לחלוטין, אין שכונות ערביות או ערבים שנמצאים שם באזור. ולכן הרבה פעמים, או חלק מהמחקרים, או טענו שהיהודים האלה פשוט היו בודדים ונטו לאיזשהו סוג של הסתגרות או שמרנות, כאשר אני רוצה להראות שבעצם הדברים לא היו ממש בצורה הזאת. מה שכן מאפיין את היהודים האלה זה סוג של נוקשות פנימית. אני תמיד נוהג לספר שבזמנו כשרציתי לראיין אחד מזקני העדה, הכנתי כמובן איזו רשימה של שאלות עד שהוא הסכים שאני אגיע וכו', ואנחנו יושבים ואני כבר מכין את רשימת השאלות והוא מיד מתחיל לחקור אותי, מי אתם, איפה אתם, איפה המשפחה, איפה ההורים, מה הם עושים וכו' וכו'. הגעתי כמעט לאברהם אבינו בשושלת הזאת, ובסופו של דבר הוא אמר לי ממש לפני שאני מתחיל לשאול אותו כל מיני שאלות, ככה בתנועה הזאת, כן, אין תמוש טענה, כן, אתה לא משלנו. אבל בסופו של דבר הצלחנו להגיע לאיזשהו תוצרים מסוימים. אם אני מנסה להגיע ישירות לנושא עצמו, זאת אומרת היחס לאום, ב-1945, בי"ח סיוון תש"ה, או 30 למאי 1945, מקבל הרב חלפון משה הכהן שאלה. מתברר שהיהודים עם תחילת מלחמת העולם השנייה, היהודים בתוך האי ג'רבה, התחילו לומר כחלק מההוראות של הרבנות, זאת אומרת הרב חלפון משה הכהן עצמו והרבנים שהיו ביחד איתו בבית הדין, מקבלים הוראה להתחיל ולומר את כל התפילות שאנחנו נוהגים לומר בעשרת ימי תשובה. זאת אומרת מוסיפים את אבינו מלכנו, תחנונים שונים, האל הקדוש וכולי, המלך הקדוש וכולי, כל זה כחלק מהרעיון של שרצון לסיום המלחמה, חלק מהתפילות לסיום המלחמה, למרות שכאמור המלחמה בשלב הזה עוד בהתחלה עדיין לא הגיעה ישירות לאי עצמו וכו'. בעצם הוא מקבל את השאלה, עכשיו אנחנו מדברים על 30 למאי, זאת אומרת 3 שבועות אחרי סוף המלחמה באירופה, והוא מקבל שאלה האם אפשר להפסיק ולומר את כל התוספות הללו. עונה הרב חלפון משה הכהן תשובה שבעצם נותנת לנו חלק או טפח מתוך ההבנה לגישה שלו. אומר הרב את הדבר הבא, התשובה היא לא, אנחנו לא נפסיק להגיד את התוספות הללו מסיבה פשוטה, שהרי כל עוד לא שבתה המלחמה לגמרי, זאת אומרת גם עם היפנים, אין לנו יודעים מה יהיה אחרית הדבר. אחד הדוברים הקודמים הזכיר את זה שסוף המלחמה מבחינתו זה דווקא בא עם סוף כאשר היפנים נכנעו, אז כנראה שיש פה איזשהו סוג של דמיון. גם הרב חלפון משה הכהן אומר, אנחנו צריכים לא להסתכל עכשיו על הנקודה הזאת שהמלחמה באירופה הסתיימה, אלא עדיין יש, המלחמה ממשיכה, היא לא הסתיימה לחלוטין. מתי כן נוכל להפסיק ולומר את הדברים הללו? לא כאשר היפנים יקנו או דברים מהסוג הזה, אלא הסימן המובהק לזה, כן, שמותר יהיה להפסיק ולומר את התוספות, כאשר יסודר חבר הלאומי מחדש ויהיה לו הכוח באופן המתאים. למה הוא מתכוון? מה כוונת הדברים יסודר מחדש? מה זה חבר הלאומים הזה שהוא בונה עליו? או יותר נכון, מה בעצם הכוח הזה שהוא בעצם רוצה להקנות לאותו מוסד בינלאומי? ב-1919 מוציא הרב חלפון משה הכהן קונטרס, כן? מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה הוא מוציא קונטרס, בקונטרס הזה יש 4 חלקים, הוא מתחיל מהפרט אל הכלל, מה צריך למעשה היחיד לעשות, מה צריכים הציבור לעשות, מה צריך עם ישראל לעשות ומה צריך העולם. זאת אומרת, כיצד העולם צריך להתנהל, מהי הצורה שבו העולם צריך להתנהל, ובעצם הוא מונה בחלק הזה, בסעיף ד', הוא מונה 39 סעיפים שבהם הוא מייעץ לחבר הלאומים, אבל מבחינתו ומבחינתנו אנחנו מדברים כרגע גם על האום, כפי שראינו קודם בתשובה הקודמת, כן? כיצד צריך האום להתנהל, כיצד צריכה להיות ההתנהלות של אותו גוף ומוסד בינלאומי ומהי ההכוונה והמטרה שלו. לפני כן רציתי להזכיר עוד משהו, הוא מביא את העובדה שזה לא איזשהו מנהג או נוהל או דברים מהסוג הזה שאדם יכול להגיד בסדר יש איזה מוסד בינלאומי וכו', אלא הוא מדבר על זה ואני מצטט אותו, עד אשר השיג העולם את מטרתו, שלומו וביטחונו. ולדעתי, אין דבר הזה רשות, אלא חובה ומצווה. ובדרך זו, יתוקן העולם כולו. והחובה היא לכל לאום ולכל פרט, בין איש ובין אישה. הגרעין הקדוש, סופו לפרוט ולרבות ולהיות מחסה ומסתור לכל באי העולם. המילים המודגשות, שהן כמובן
הדגשים שלי, מראים שבעצם ההתייחסות המרכזית לאותו גוף בינלאומי היא התייחסות תורנית לחלוטין. מדובר פה על חובה, מדובר פה על מצווה, האדם שבעצם מעלה את הרעיונות לאותו מוסד בינלאומי, כיצד הוא צריך להתנהל, מקיים עכשיו מצווה, ולכן הוא גם מכנה אותו, כפי שתראו בדגש האחרון, הגרעין הקדוש, כן, והתועלת שתבוא מהגרעין הקדוש הזה, כן, תצמח ותרבה, ותכף נראה למה הוא, למה הכוונתו. דגש נוסף שיש כאן, זה שהוא מתייחס כרגע לא רק לאיזשהו קבוצה ספציפית שבדרך כלל אנחנו מכירים, בטח ב-1919, על הגברים מסוימים שיש להם איזשהו כוח או יכולת הצעה, אלא גם לנשים. כן? אם אנחנו מסתכלים על רקע המקום שבו הוא מדבר בג'רבה של יד טוניסיה ב-1919, כאשר גם בעולם עדיין שוויון הזכויות או המעמד האישה נחשב לאיזשהו סוג של משהו עתידני לחלוטין, אז בהחלט יש כאן איזשהו התקדמות מאוד משמעותית. למעשה, אומר הרב, יש לנו פה מטרה. המטרה היא לייסד בית דין או רפובליק כללי או בית משפט גבוה. הוא מכנה את זה בכמה כינויים, כי זה מופיע בכמה וכמה מקומות. לא הזכרתי קודם, אבל הוא כתב כ-45 ספרים שיצאו לאור. זאת אומרת, אני מניח שיש עדיין עוד כמה וכמה שעדיין מצויים בכתבי יד באיזשהו מקום, ולכן ההגות שלו מפוזרת בכתבים רבים. זאת אומרת, יש פה איזשהו מוסד, כן, בינלאומי, שעל פיו יחנו ועל פיו יישאו כל בני אדם. במוסד הזה, או למוסד הזה, ישלחו כל מלך, בכוונה כל ממלכה, תשלח איזשהו נציג, הנציג הזה יישב במקום ש... ובהמשך הוא יסביר איזה מקום הוא חושב שהוא צריך להיות, וכל ההחלטות יתקבלו על פי הרוב. המטרה המרכזית של הגוף הזה היא מניעת מלחמות והשכנת שלום. זאת המטרה היהודית שרואה הרב חלפון משה הכהן לעצמו ולחברה הכללית. זאת אומרת, המטרה היא שיהיה פה שלום עולמי, וכל זה שוב כחלק מההגות שלו הכללית. הוא מסביר שיש חמישה סוגים של מלחמות. הסוג הראשון זה מלחמת מלכים, מלחמה בין שתי מדינות. סוג השני זה מלחמת עמים, מלחמה בין דתות, זה יכול להיות בתוך אותה מדינה, אבל יש מלחמה בין דתות שונות. מלחמה שלישית זה מלחמת העם, זה מלחמה בעצם שהעם מתנגד למלך או השליט, כן, השליט עושה איזושהי פעולה, הם לא אוהבים את הרעיון וכדומה. מלחמה הרביעית זה מלחמת איש באיש, כן, ויכוחים פנימיים בין אנשים, כן, השכן שפך מים מלמעלה, מה אני עושה עם הדברים האלה? אגב, סיפור אמיתי, ומלחמת החיים, כן, אדם צריך להתפרנס, מה הוא עושה, איך הוא פועל את כל הפעולות הללו, את כל הרעיונות הללו יכול לפתור, כך אומר הרב חלפון משה הכהן, יכול לפתור האום. מה דרך הפעולה של אותו מוסד בינלאומי? המוסד הזה יהיה נגיש לכולם, יהיו עורכי דין שיפעלו בחינם. מה קורה אם יש ממשלה שמתנגדת לרעיונות או להחלטות של בית הדין הבינלאומי הזה או האום? אז יש פה תוכנית בת ארבעה שלבים, מטרים בה שלוש פעמים, במידה והיא לא מסכימה עדיין ולא חוזרת בה מהפעולות שהם עשו, אז יש לבטל את החברות שלה, וצריך לאשר לממשלה אחרת לשלוט בה לזמן קצוב. זאת אומרת, מראש אומרים שלזמן מסוים הממשלה מאבדת את הכוח שלה ונותנים את זה למישהו אחר. במידה וזה עדיין לא עוזר, מכפילים את העונש, זאת אומרת, עושים את זה שוב, וכך שלוש פעמים, ובסופו של דבר, אם כל זה לא עוזר, אז כבר צריך להתחיל לבדוק מי השם. אם זה הממשלה, אז צריך להחליף את הממשלה, זאת אומרת, לגרום לכך שהעם יחליף את הממשלה וייתן את הכוח לקבוצה אחרת שמוכנה לקבל את הסמכות של אותו אום, ובמידה וזה לא הממשלה, אלא העם, אז כבר הפסיקו לקרוא לו עם, זאת אומרת, הוא כבר לא יוכל להיות חלק מחבר העמים, או מהאום עצמו, אלא צריך להוציא אותו וכבר להגדיר שהוא כבר לא עם, ולתת למישהו אחר לשלוט עליו. השיטה הטובה או הנכונה מבחינתו, היא מה שאנחנו מגדירים שיטת זבלה, זאת אומרת, זה בורא לו אחד, כל גוף, במידה ויש ויכוחים בין שני עמים או שתי מדינות, אז כל אחד צריך לבחור לו איזשהו גורם ניטרלי, והגורם הניטרלי הזה יישב בסופו של דבר וייתן את ההחלטה שתהיה מקובלת על שני הצדדים.
מבחינה כלכלית יש כאן כמה רעיונות שלדעתי מקדימים מאוד את זמנם. הרב חלפון משה הכהן הכיר בכוח הכלכלי שעלול או יכול לגרום לרעיון הזה של שלום עולמי, אז הוא קודם כל אומר מאיפה יבוא הכסף, זאת אומרת איך יפעל אותו מוסד בינלאומי. אז כל ההכנסות בעצם יביאו מכספים שיגבו מהחברות, כל מדינה נותנת איזשהו סכום מסוים לאותו מוסד, הכספים האלה מרוכזים בבנק ומממנים את זה מהלוואות בריבית קלה. כן, שימו לב, אנחנו לא מדברים פה על העם היהודי, זאת אומרת יש פה איזשהו רעיון שאפשר לקחת ריבית, אבל עדיין הוא לא מוכן שהריבית הזאת תהיה ריבית, מה שאנחנו קוראים קצוצה, אלא ריבית קלה. הוא קובע שכדי שהאום הזה יוכל לפעול בצורה ראויה, צריך שבכל העולם יהיה מטבע אחיד. כן, יש פה איזשהו רעיון שמקדים קצת את היורו, הדולר או כל מה שאנחנו רוצים, וגם השטרות, זאת אומרת יש פה איזשהו מטבע שתופס בכל העולם, וכנה לגבי מידות ומשקולות, כן, לא לגבי מטר ואינץ' וכל ההבדלים הללו, הכל צריך להיות אחיד בנוגע לכל העולם, והכי חשוב, אחת לעשר שנים יתבטלו כל השטרות הללו, כדי שלא ייווצר מצב שאחת המדינות הצליחה לצבור לעצמה כל כך הרבה כוח, שהיא לא צריכה את המדינות האחרות. לכן, אחת לעשר שנים מתבטלים השטרות והמטבעות ומתחילים את הכל מחדש. מבחינה חינוכית, הוא קובע שיש כמה רעיונות מרכזיים. קודם כל, צריך לכוון באופן חד וברור לאמונה באל עליון. צריך להקפיד על ביור הזימה מן העולם. יש לקבוע כי אדם חופשי או עובד עבודה זרה אסור שיקבל משרה ציבורית. אין לכפות בכוח אמונות ודעות. אם אנחנו נסתכל, נראה שלכאורה יש סתירה בין שתי הכללים האחרונים, אבל בפועל זה בדיוק הנקודה המרכזית שהוא מצד אחד מאוד רוצה ומאוד נוטה לכיוון המודרני, הוא רואה את החשיבות של שוויון הזכויות וזכויות הפרט ויש לזה הגות עצומה שאני כרגע כמובן לא אכנס אליה, מצד שני מבחינה דתית קשה לו מאוד לקבל עובדה שאדם שלא דתי או בוודאי עובד עבודה זרה יקבל משרה ציבורית. איך אנחנו מתקדמים עם הרעיון הזה? עדיין יש לו תוספות שונות לגבי איך הרעיונות האלה יתבססו. קודם כל צריך להמציא שפה בינלאומית מיוחדת שתהיה מקובלת שוב על כל העולם, בנוסף לשפה המקומית. זאת אומרת, יש שפה המקומית של אותה מדינה, ובנוסף לכך שפה שכולם מדברים. במקום אחר הוא מציע את העברית באופן טבעי, אבל הוא לא מחייב מה שנקרא את הדברים הללו. צריך בסך הכל להכשיר את העולם בצורה נוחה, שכל המקומות יהיו נוחים וקלים לגישה. צריך להקים ועד עולמי לניקיון ולבריאות. זה אחד הדברים המרכזיים שתופסים הגות, מקום מרכזי בהגות שלו. זה כולל גם בנושא הזה של הארגון הבינלאומי, גם בנושא של ארץ ישראל וגם בנושא הפרטי. כן, יש לזה גם כן סיבות שונות. ככל הנראה זה נובע גם מהעובדה שהוא עצמו היה נוטה למחלות שונות, וזה מאוד מאוד הטריד אותו, זה פשוט חוזר על עצמו בכל מקום ומקום, אבל יש פה למעשה איזשהו רעיון של איכות הסביבה, ששוב, 1919 מקדים מאוד את זמנו באופן דרמטי. לגבי המיקום של אותו בית דין כללי או האום, הוא צריך, הוא אומר שזה צריך להיות עיר שמקובלת על כולם, ושוב, האינטרס הפרטי פה גובר, הוא מציע את ירושלים בתור איזשהו מקום שכולם רוצים ויכולים להגיע לשם. למרות כל הדברים הללו, גם הרב חלפון משה הכהן הוא לא מהתמימים ביותר, הוא גם מבין שמלחמות קורות ויש לזה גם צורך בצורה כזו או אחרת, ולכן הוא קובע שכן צריך שיהיה צבא, אבל הצבא הזה הוא יהיה צבא שהוא מוגבל. אם מדינה רוצה לקנות נשק, היא צריכה לקבל את האישור של אותו גוף בינלאומי של האום, ללא זה היא לא יכולה כמובן לקנות את כלי הנשקים או לייצר אותם, והיא צריכה גם לתרום כוח צבאי מקרב כוחותיה. מדינה שתפר את הדין יצאו כנגדה למלחמה בכוחות משותפים. הרעיון שלו, ופה אולי כן יש את מידת התמימות, שהוא קובע שבסופו של דבר לא יהיה צריך גיוס חובה, כן, זה מה שאנחנו אומרים לילדים שלנו, עד שתגדלו לא יהיה צבא, אבל כנראה שזה עוד חזון למועד. יש כאן איזה סוג של ויכוח, האם באמת, כן, אני מצדד בעובדה שלמעשה הוא כן רוצה שיהיו מדינות עצמאיות, כמו שראיתי קודם, כמו שככה רמזתי להקמת מדינת ישראל, אז הוא קובע, צריכה להיות המדינה
ומה היו התנאים שלה. חוקרים אחרים, בעיקר פרופסור צבי זוהר, קובע שהוא למעשה רוצה להקים איזו ממשלה כלל עולמית כזו, מעין האום למעשה יהיה ממשלה כלל עולמית, והוא ייתן אישורים לכל מדינה לפעול באופן עצמאי. כאמור, יש פה שתי דעות בנושא הזה. אם אני מסכם את התהליך שבעצם הרב חלפון משה הכהן מסרטט בקונטרס הזה, הוא אומר, הרעיון הוא כזה, אנחנו צריכים להקים מוסדות בינלאומיים, מוסדות בינלאומיים שיהיה להם כוח, שיהיה להם יכולת, ויוכלו להשפיע ולגרום ולהביא למעשה למטרה המרכזית שלהם, וזה להביא לשלום עולמי. במידה והם יביאו שלום עולמי, התוצאה תהיה כפולה. גם גאולת ישראל, זאת אומרת, עם ישראל יוכל לחזור לארצו, כחלק מהעובדה שכל העמים מקבלים שוויון, אז גם היהודים יוכלו לקבל שוויון ולהגיע לארץ ישראל ולהקים את מדינת ישראל, ובסופו של דבר גם תהיה גאולת עולם, זאת אומרת, יבוא המשיח וכל הדברים הללו. ובאמת ב-1948, זאת אומרת, מיד עם הקמת מדינת ישראל, כשנה בערך לפני מותו, הוא אומר את המשפט הבא, אחד מסימני הגאולה, אותם הוא רואה, הוא באמת הסכמת האום, שלא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. העובדה בעצם שהוא מביא את הנקודה הזאת כחלק מסימני הגאולה, מסרטטת, כמו שאמרתי קודם, את התהליך שאותו הוא רואה. אם אני אסגור את המעגל... הוא הגיע לארץ או הוא נפטר שם? הוא נפטר בג'רבה. טוב, בג'רבה כאשר הוא תכנן לעלות לארץ. אם יהיה זמן אני ארחיב אחר כך על התהליך עצמו, כי זה מאוד מעניין. בכל מקרה, אם אני אסגור את המעגל, כשדיברנו בהתחלה על אום שמום, אז יש לנו בעצם, אני רוצה לומר שיש לנו שתי גישות, זה יכול להיות אום או שמום. זאת אומרת, אם נלך לפי גישתו של הרב חלפון משה הכהן ולאום יהיה כוח ויכולת והוא ירצה ויעשה את כל הפעולות הללו כמו שאנחנו מצפים בצורה של צדק ושלום, ויכול לגרום בסופו של דבר לשלום העולמי הזה, אז בהחלט הוא יהיה אום. אם הוא יישאר בצורה הפוכה, בלי להתייחס כרגע למצב העכשווי, אז הוא כנראה יישאר שמום. תודה רבה.